התכונות של הילד יש אותן במחנך, כי מה אמרנו? אמרנו שבכל אדם יש את סך כל התכונות. השאלה היא רק במילואים שזה בא לידי ביטוי באיזונים השונים. אבל בכל אחד יש את סך כל התכונות. עכשיו, המחנך האמיתי הוא זה שמודע לסך כל היכולות שלו, מודע להם, כי יש הרבה אנשים שמודעים רק ליכולת אחת שלהם ולא מודעים לצד השני. לדוגמה, בן אדם אומר, אני רק ככה. הוא לא יודע שהוא גם אחר. אז בוא נגיד, ילד אומר, אני לא מסוגל להתרכז. הוא לא יודע שגם יש לו יכולת ריכוז. אין דבר כזה שבן אדם אין לו משהו. כל בן אדם יש לו גם וגם, כי בכוח, בעיקרון, עצם זה שקיים דבר, מבחינה עקרונית, עצם זה שקיים כוס, זה אומר שקיים משהו שהוא לא כוס. עצם זה שאמרתי שיש רצון, זה אומר שיש אין רצון. עצם זה שאמרתי שקיים משהו, זה אומר שקיים ההיעדר שלו, ההפך שלו. אוקיי, זאת אומרת, עצם זה שאמרתי שקיים ריכוז, קיים חוסר ריכוז. עצם זה שאמרתי שקיים חוסר ריכוז, זה אומר שקיים ריכוז. כי אם לא הריכוז, לא השאך שיהיה חוסר ריכוז. זאת אומרת, תמיד יש את שני הכוחות האלה. עכשיו, בכל אדם יש את סך כל הכוחות. בכל אדם יש את סך כל הכוחות. עכשיו, נגיד שילד אומר, אין לי, אני לא מתאים לאיזה משהו, כי הוא לא יודע שיש לו גם את ההפך. הוא מסתכל רק על צד אחד, הוא לא מסתכל גם על הצד השני שיש לו. עכשיו, המחנך האמיתי זה האדם שמודע לעצמו, מודע ליכולות שלו באמת, ביטא את עצמו. מצד האמת, בן אדם צריך לבטא את עצמו בשלמות. מה זה לבטא את עצמו? להביא את סך כל היכולות שלו לידי ביטוי. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד, יכול להיות עם יותר ביטחון עצמי, ואין לו מספיק ביטחון עצמי, זה אומר שהוא לא ביטא את יכולת הביטחון העצמי שלו. וגם להפך, אם בן אדם יש לו ביטחון עצמי במקומות שהוא לא צריך שיהיה לו ביטחון עצמי, אז זה אומר שהוא לא ביטא את יכולת החוסר ביטחון עצמי שלו. לא, יש לי ביטחון עצמי, לא. והאם יש מקרים שיש לך יותר מדי ביטחון עצמי, כי אז זה אומר שלא ביטאת את היכולת של החוסר ביטחון עצמי, גם זה יכולת. או נגיד ריכוז וחוסר ריכוז. בן אדם צריך שיהיה לו את היכולת להתרכז וגם את היכולת להתעלם. גם להתעלם צריך לדעת. עכשיו, אם בן אדם אומר, כן, אני תמיד מרוכז, אני יודע להתרכז, אבל אם אתה גם יודע להתעלם כשצריך, זאת אומרת, בן אדם צריך שיהיה לו את כל הכוחות באיזון. עכשיו, ואז כשיש לו את זה, עכשיו, כמובן שזה העבודה. עכשיו, ותכף גם נגיד איך בן אדם מגיע לזה, אבל אז שיש לו את זה לבן אדם, אז שהוא רואה את הילד, אז הוא קולט את המינונים אצל הילד. זאת אומרת, כי הילד פועל לפי מינונים של הרצונות שלו, של הרגשות שלו וכו' וכו', והמחנך אמור לראות את הילד בו. זאת אומרת, ברגע שהילד מביע איזו התנגדות, המחנך אמור לזהות רגע. זה בא מכך שהילד עכשיו פועל אצלו הריכוז יותר מדי. נגיד לפעמים, בוא נחשוב איך נגיד יכול להיות, בוא נגיד אתה, איך יכול להיות שיותר, הנה, נגיד שיותר מדי ריכוז יגרום הילד לא להקשיב לשיעור. כשהילד מתרכז בדבר עצמו, בלימוד? אני טוען שכל תכונה יש לה יתרון וחיסרון, אז אני עכשיו בא להגיד שגם בלימודים, אפילו ריכוז יכול לגרום ילד לא להצליח בלימודים. לדוגמה, אם נגיד היה שאלה על הלוח ופתרו אותה, ועכשיו עברו לנושא הבא, והילד עדיין מרוכז, כי הוא מרוכז, אז הוא מרוכז, אבל גם צריך לדעת רגע, אבל עברו עכשיו לנושא הבא, תרשום לך, עכשיו תפעיל את יכולת חוסר הריכוז. או נגיד שקרה איזה, אפילו לפעמים דברים חשובים שאני מרוכז בהם, הוא מרוכז, יותר מזה, לפעמים גם צריך ראייה מרחבית, נגיד. נגיד שעכשיו מנסים לפתור את התרגיל במתמטיקה, אבל הוא מרוכז באיזה משהו. אבל אם הוא יסתכל טיפה מבחוץ על התרגיל, אז הוא יפתור אותו אחרת, אבל הוא לא מצליח כי הוא מרוכז. זאת אומרת, אני צריך לעשות חוסר ריכוז. הוא צריך, רגע, לא, אני לא רוצה להתרכז בזה, אני רוצה להסתכל על זה מבחוץ. בוא נדבר שנייה על הנושא של הביטחון עצמי שדיברת עליו. הגישה הרווחת היא לנסות לפתח ביטחון עצמי. או אדם מול עצמו, או אם דברים על החינוכים, או בכלל אנשי חינוך, שרוצים להשפיע על ילדים, או אפילו הורים, אז יש איזושהי מין שאלת על כזאת, איך אני גורם לילד להיות בעל ביטחון עצמי. אני שואל האם מישהו אחר יכול לגרום לילד מחוץ לו לפתח ביטחון עצמי. שאלה שנייה, אני פוגש הרבה מטבעים שבו מאמינים, כבר כשאתה אומר לילד, אתה יכול, son, you can do it, וכו', זה סוג של פתרון טוב, פתרון ביטחון עצמי. כן, אבל אם זה היה פתרון טוב, זה תמיד היה עובד. אבל אם זה לא תמיד עובד, זה לא מספיק טוב. עכשיו, למה זה לא תמיד עובד? אני חושב שזה, לרוב זה לא עובד. לרוב זה לא עובד, למה לרוב זה לא עובד?
יש שני סוגי מידע, נגיד באופן כללי, שאפשר, שאדם קולט אותם. יש סוג מידע שהוא אינפורמטיבי יותר. זה פסנתר, ויש מידע שהוא פוגש את האישיות של הבן אדם. והעיכול של המידע הזה הוא כבר לא טריוויאלי. ואם עכשיו מישהו יגיד לי, תשמע, אתה יכול לפתור את המשוואה הזאת במתמטיקה, או שאתה עכשיו יכול לעמוד בפני 1,000 איש ולדבר בלי לגמגם. זו אינפורמציה שמישהו אמר לי שאני יכול לעשות אותה, אבל זה פוגש אותי עם כל ההיסטוריה שלי, עם מה שאני חושב על עצמי, עם מה שאני חושב על הדבר הזה. וכן יש פה כבר איזשהו מין מישהו הרבה יותר מורכבת מאשר להגיד כן מקבל או לא מקבל את זה. ולכן המידע, כשאומרים את זה כשלעצמו, יש לך, אתה יכול, אתה מסוגל, לך על זה, זה פוגש מורכבות הרבה יותר עמוקה של בן אדם, ולאופן נעדפת, נשמע כמו איזשהו משפט שלו במקרה של המדינה. תראה, אני יוצא מנקודת הנחה שילדים הם תמימים לו. מה זאת אומרת תמימים? זאת אומרת, מה שתגיד לו ימין לך. אבל זה נגיד נכון עד גיל 3. אוקיי, עד גיל 3 תגיד לילד שלך, תקשיב, אתה יכול, מה אמרו לי שאני יכול, מה אני יודע, כל מה שהוא יודע זה לפעמים שאמרו לו. או גם, או בעיקר לפעמים שאמרו לו. אז אם תגיד לו, אם עד גיל 3 תגיד לו שהוא יכול, הוא ימין לך. הבעיה מתחילה כשאתה אומר לו שהוא יכול והוא מנסה ולא מצליח. ואז הוא איבד את האמון בקונספט של תאמין לי שאתה יכול. כאילו שם זה נגמר. ואז הצרה היותר גדולה היא, שאז גם כשהוא יכול, אז הוא חושב שהוא לא יכול. כי הוא, בפעם הקודמת שאמרו לו שהוא יכול, הוא גילה שהוא לא יכול. זאת אומרת, לו יצויר, שאמרו לבן אדם, תבדוק האם אתה יכול. אז הוא תמיד היה רגיל, לבדוק אם הוא יכול. תבדוק, אין לי מושג אם אתה יכול או לא. או יש לי מושג, אבל אתה, אני לא אגיד לך, אתה צריך לבדוק אם אתה יכול או לא. הרעיון הוא שתבדוק, פשוט תבדוק. תנסה, תבדוק, אתה יכול או לא יכול. אז אדם היה מתרגל, אני אבדוק אם אני יכול או לא. אם אני יכול, אני יכול, לא יכול, לא יכול. אבל אתה שאומר לו, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. מספיק שפעם, פעמיים, שלוש, פיקששו לו. אמרו לו, אתה יכול על משהו שהוא לא יכול, כי רצו מסיבות כאלה ואחרות שהוא זה, ולא עבד לו. עכשיו, מה שזה עושה לו אסוציאטיבית בראש, שכשהוא שומע את המילה, אתה יכול, גם הוא באמת יכול. הוא אומר, הנה, אתה יכול לעשות את הפעולה, הוא באמת יכול. אסוציאטיבית זה מתחבר לו למקרים שבהם אמרו לו שהוא יכול והוא לא הצליח. עכשיו, וזה עוד צרה קטנה, כי הצרה הגדולה יותר, שבאסוציאציה זה גם גורם לו להרגיש רע, כי בפעמים הקודמות שאמרו לו, אתה יכול והוא לא הצליח, אז הוא חווה כישלון, הוא חווה אכזבה, הוא חווה בושה, חווה תסכול. אז הוא כבר מראש מגן על עצמו, אומר, רגע, אבל הפעמים הקודמות אמרו לי שאני יכול. עכשיו, התשובה לשאלה היא, אתה שאלת איך לפתח ביטחון עצמי וכמה... וזה גם כן, המזל הוא שהתשובות האמיתיות הן נכונות לכל התחומים. אוקיי, זאת אומרת, התשובה שהיא נכונה, היא נכונה לכל השאלות. יותר מזה, לא רק החשיבה שהיא נכונה, היא נכונה לכל התחום. החשיבה שהיא נכונה רק לתחום אחד, היא לא מספיק נכונה. עכשיו, התשובה שאני אתן לך לגבי ביטחון עצמי, היא עונה גם לשאלה ששאלנו קודם, מה צריך לעשות המחנך כדי להכיר את היכולות של עצמו? התשובה היא שבעולם הזה יש הרבה שקר. הרבה שקר. מה זאת אומרת שקר? שקר, מה זה שקר? שקר זה שלא רואים את הדברים כפי מה שהם. אוקיי, ברגע נגיד ש... בוא נגיד ניקח את משל חצי הכוס המלאה. יש פה כוס חצי מלאה, חצי ריקה. עכשיו, איפה מתחיל השקר? או איפה נגמר השקר? השקר נגמר בכך שאומרים לבן אדם, תסתכל על חצי הכוס המלאה. שם נגמר השקר. יש הרבה שקרים שהובילו את האדם לשקר את עצמו ולהגיד לעצמו, להסתכל רק על חצי כוס המלאה. כשבן אדם רואה חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה. עכשיו, בצד האמת, במציאות, יש גם חצי כוס ריקה וגם חצי כוס מלאה. זה לא שיש במציאות רק חצי כוס ריקה, מלאה. כשאתה אומר לבן אדם, תסתכל רק על חצי הכוס המלאה, אתה אומר, תשקר. כאילו, אל תסתכל לשם, תסתכל רק לשם. זה שקר, כי זה לא התמונה המלאה. התמונה המלאה זה שיש חצי כוס ריקה. אבל השקר הרווח, תסתכל על חצי הכוס המלאה. עכשיו, איך נוצר השקר הזה? כי בן אדם משקר את עצמו בשקר לפני כן. מה הוא משקר? הוא רואה חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה. בסדר, יש חצי ריק, חצי מלא, מה הבעיה? הבעיה היא שהוא משקר את עצמו שחצי הכוס הריקה צריכה להיות מלאה. הוא משקר את עצמו שחצי הכוס המלאה צריכה, שחצי הכוס הריקה צריכה להיות מלאה, ואז בגלל השקר הזה, אז הוא מרגיש עכשיו דיכאון שרע לו וקשה לו וכו'.